אז אדוני ראש העיר, אדוני ראש העיר, אולי תן לי לשנות, אני אוהב את העיר הזאת, רק ליום אחד נחליף בכיסאות. אולי תן לי לשנות, אני אוהב את העיר הזאת, תן לי יום אחד רק לנסות. בקצרה, אתם נפלאים, אתם מרתקים, אני בטוח שיצמחו מהקבוצה הזאת הרבה מדענים עתידיים. אני באמת מוקיר, מעריך את כל הצוות שעסק בזה, במיוחד אתם, המדענים הצעירים, הבאתם הרבה כבוד וגאווה לעיר רחובות. וגם למדינה בכלל, כפי ששמעתי קודם ביושב ראש הנהגת ההורים, שהרבה בתי ספר מהרבה ערים התעניינו בפרויקט הזה, אז אתם צפויים להרבה רעיונות. קודם כל, אל תשימו לב לעיתונאים ולשדרים. אל תתרגשו מזה, בסדר? כשתהיו גדולים תבינו מדוע. מה שחשוב זה העשייה, הלמידה והחקר שאתם עושים, וכל הכבוד לצוות שמוביל אתכם, בראשות המנהלת והמורה והמחנכת. וההורים, כן. אני כאות הוקרה והערכה לפרויקט שעשיתם, הייתי רוצה לשגר אתכם לאיזשהו מקום, אבל לא לחלל. לאן הייתם מעדיפים? שי, יש שיחה איתך אחרי. אנחנו מעדיפים מזגן. אם הייתם יוצאים לטיול של יום שלם על חשבון העירייה, לאן הייתם מעדיפים לצאת? תחשבו על זה. בסדר, עכשיו משהו שאפשר ללמוד לכל השנה הבאה. העירייה כאות הוקרה והערכה תוציא אתכם.